במשך עשרות שנים זה היה חלום. מדינת ישראל אמנם הייתה ארץ זבת חלב ודבש, אך ללא מאגרים של גז ונפט משל עצמה, ונאלצה להיות תלויה במקורות אנרגיה חיצוניים. מהפכת הגז הישראלי שינתה הכל, ועולם חדש של אפשרויות נפתח בפני כולנו. אתם מוזמנים להצטרף אלינו למסע בעקבות החלום שהופך למציאות. אנחנו יצואנים של גז ולא תלויים באף מדינה. תגליות הגז במימי הים התיכון קידמו את ישראל אל העצמאות האנרגטית, הקטינו משמעותית את תלותו של המשק במקורות אנרגיה חיצוניים, ועתידות להכניס את ישראל למועדון היוקרתי של יצואניות האנרגיה. כבר עתה נעמדת ההשקעה בגז כחול לבן במיליארדי דולרים רבים. בפיתוח מאגר תמר הושקעו עד כה למעלה מ-4 מיליארד דולר. הרחבת תמר תחייב השקעה נוספת המוערכת במיליארד וחצי עד 2 מיליארד דולרים. בפרויקט לוויתן הושקעו עד כה בשלב האקספלורציה והערכה כמיליארד דולר. לכך מתווספת כעת עלות פיתוח המאגר המוערכת בעוד כ-5 עד 6 מיליארדי דולרים. זהו פרויקט התשתית הגדול והיקר ביותר המתוכנן, ממומן ומבוצע על ידי המגזר העסקי בכל תולדות המדינה. מאות מיליארדי שקלים בשנים הבאות. עוד לפני פיתוח לוויתן, תרומתו של הגז הישראלי מורגשת היטב זה מספר שנים ומסייעת בהורדת יוקר המחיה. המעבר לשימוש בגז הטבעי בייצור חשמל חסך למשק עד היום כ-43 מיליארד שקלים נקודה 8. הגז מתמר כבר סייע להוריד את עלויות הדלקים להפקת חשמל בעשרות אחוזים לשנה ואפשר להפחית את מחיר החשמל לצרכן הביתי בכ-16 אחוזים. חיסכון ישיר שזורם לכיסים של כולנו. הגז מתמר אף סייע להוזיל את מחירי המים לצרכן הביתי בכ-5% ב-2014 ובכ-10% נוספים ב-2015. עד עתה, הגז הישראלי תרם אחוז לצמיחת התוצר הלאומי לנפש במהלך השנים 2013-2014, וזו רק ההתחלה. מאגר לוויתן צפוי להפוך את מדינת ישראל לשחקן משמעותי בשוק האנרגיה האזורי. אבל החיסכון בעלויות והצמיחה שעולה הם רק חלק מהסיפור. גז כחול לבן עשוי להיות קטר הצמיחה שיקדם בשנים הקרובות את התעשייה הישראלית. כ-2,000 מפעלים מיועדים להתחבר לרשת הגז הטבעי. הוצאות האנרגיה יפחתו משמעותית, מה שיסייע בהגדלת הרווחיות של התעשייה והגברת יכולת התחרות בזירה הבינלאומית. הפחתת הוצאות האנרגיה צפויות בטווח הארוך אף להוזיל את מחירי המוצרים בישראל. העובדה שהתחברנו לגז טבעי גם גרמה לשיפור במדדים התפעוליים שלנו, גם יכלה לאפשר לנו להתחרות במתחרים, ובעצם הצרכן הישראלי נהנה מירידת מחירים. אישור מתווה הגז מקדם את ישראל לעידן של ביטחון אנרגטי. הרחבת מאגר תמר תבטיח אספקת גז עבור כלל צורכי המשק, ובמקביל תוסיף להעשיר את אוצר המדינה שחלקו בעוגת הגז הלאומית עומד על כ-60% מההכנסות לאחר החזר השקעה וניקוי הוצאות הפעלה. על פי הערכות בנק ישראל, הגז הטבעי לבדו צפוי להכניס לקופת המדינה עשרות מיליארדי דולרים. רק ב-2016 צמחו תמלוגי המדינה מגז בכ-12% והגיעו לשיא של כ-394 מיליוני שקלים במחצית השנה הראשונה בלבד. יגדיל את הכנסות המדינה ויחסוך גם הוצאות לציבור לאורך זמן. וזה עוד לא הכל. פיתוח מאגר לוויתן צפוי לייצר כ-16,000 מקומות עבודה חדשים במשק. עשרות מיליארדי שקלים יועברו לקרן העושר הלאומית, קרן רווחי הגז, שתיועד לקידום מטרות חברתיות, כלכליות וחינוכיות. זאת תהיה, על פי הערכות בנק ישראל, רשת ביטחון לאומית למטרות חירום. צמיחה, הורדת יוקר המחיה, תעסוקה, ביטחון אנרגטי. לפי חברת דירוג האשראי מודי'ס, פיתוח הגז יעניק דחיפה אדירה לכלכלת ישראל. צמיחת התמ"ג בישראל ב-2017 תגיע ל-3% בזכות הגידול בהשקעות ובמיוחד באלו הקשורות לפיתוח מאגר לוויתן. גם חברת הדירוג פיץ' מעריכה כי תגליות הגז הטבעי יתרמו לצמיחת המשק הישראלי, יסייעו בעיצוב המחירים ויפחיתו את הצורך ביבוא אנרגיה. המשך הפיתוח וההרחבה של משק הגז צפוי גם לסייע בחיזוק הביטחון הלאומי.
ייצוא הגז למדינות השכנות יקדם את ישראל למעמד של שחקן מרכזי באגן הים התיכון ואף באירופה, ועשוי לתרום לשיפור היחסים עם מדינות האזור וליצירת אופק חדש ליחסי המסחר בין ישראל לשכנותיה ולחיזוק מעמדנו הבינלאומי באזור. כעת כבר ברור, מהפכת הגז נמצאת כאן כדי להישאר. פיתוח המאגרים שנתגלו וחיפוש תגליות נוספות הם ערובה לשיפור מצבה הכלכלי של ישראל, לחיסכון אדיר בעבור התעשייה והאזרחים ולחיזוק מעמדנו הגיאופוליטי. עכשיו, הזמן לתת גז למען כולנו.